2018, וסאר פרנקל שוב פוגש את הקבוצה שבה הוא אימן שנים כל כך רבות וארוכות, ואת עידן מימון, חברו הטוב, מי שהיה שחקן שלו הרבה מאוד שנים, הם היו מחוברים ביניהם פוסקה. תשמע, הדאבל האחרון של סאר כמאמן הפועל ראשון, שלאחריו הוא גם עזב את המועדון, היה כאשר הוא דפק למכבי כאן בגמר שלושה ניצחונות כאן באולם הזה בבית מכבי. אני חושב שנה שעברה, באמת התחילה, העונה שעברה התחילה בחריקות לסער במכבי ראשון, פציעות איומות ששיבשו לו באמת כל משחק, ואנחנו ראינו אותו ברבע הגמר מול אשדוד ממש מג'עג'ע כדי לעלות לחצי הגמר, אבל שיחקו אותה. עידן מימון והפועל ראשון, עידן הוביל תפיסה עונה, אני רוצה קבוצה חזקה והמחזור הראשון. אז נכון שיש פציעות וזה חוסר מזל, אבל בסך הכל זו כבר תפיסה שונה ממה שהורגלנו. בוא נחכה לינואר ואז נתחזק. יש לו קבוצה חזקה, אני חושב שיש לו קבוצה טובה. ברגע שיהיה לו גם את יותם, אז באמת הכל ייראה טוב יותר, כי בסך הכל יותם נותן לו כל מיני וריאציות באמצע או בצד. בקו האחורי, שוב, צריך עוד לתפור את כל הדברים האלה. אתה יודע, ובטח לא לאבד יתרון של שני שערים בחמש דקות האחרונות. הפועל ראשון כאן האורחת היום. מכבי ראשון פותחת היום במסורת, ופעם בחודש היא תעניק פרס שי תשורה לשני שחקנים צעירים ממחלקת הנוער על שחקני המופת של החודש. לא רק שחקנים שכובשים שערים ומצטיינים, אלא פשוט, פשוט, פשוט שחקנים שהצטיינו בכל מימד בקבוצה שלהם. והיום שני שחקנים צעירים, רביד נוימן מקבוצת ילדים זין 2 ומיכל נג'ר מקבוצת הנערות של מכבי ראשון לציון. היא מלווה, היא מנהל הקבוצה אורי גמזה, מנהלת הקבוצה איריס מלווה את רביד, יושב ראש מכבי ראשון ברוך סורגו יעניק להם כאן שי. בסוף השנה שחקני המופת של העונה כולה יקבלו פרסים שווים במיוחד, וזו מסורת יפה לטפח נוער הופמן ולקוות שאתה יודע נראה עוד ועוד חבר'ה צעירים עולים לקבוצות הבוגרות. תשמע, מהנוער פה ומהנערות אנחנו לא נראה ליצנים עם פטישים ביד שהולכים להפחיד קשישים או ילדים, זה בטוח, ובזה אמרנו הכל על הקטע של ספורט, בקטע הרחב, לא צריכים כולם להיות אלופים, אבל אני מקווה שיהיו הרבה אלפים. יהיו אלפים רבים ואיכותיים, הרבה יותר מאותם דפקטים שדיברת עליהם. בואו נהיה עם השביעיות של שתי הקבוצות, מכבי ראשון לציון עם אלדר שיקושי שיפתח היום בשער, וזו העדפה מעניינת, או שרדיבוי ריסטנוביץ' יהיה זה שיפתח בסופו של דבר, ריסטנוביץ' כנראה יפתח. יוני רוזנטל, שער אשקוביץ' שהגיע מהפועל, ועם דניאל פריד, מתן גולץ, רב קורקניץ, עמית סטלמן ואיבן קרצ'יץ'. זאת השביעייה של סאר פרנקל, עידן מימון, פותח עם פג'ה דיאנוביץ' בשער, שקאלינג, סמורל, צרפתי, גררה, עוז חממי ומיסלן ננדיץ', אחד מהזרים שהצטרפו ונזכיר החל מהעונה, שלושה זרים משחקים בליגת ווינר. ובואו נשמע את עידן מים. עוז גול, סקנד פיבוט, סקנד אופנס, טרי, תרד אופנס, טרי מינוס, לוק טו יובל, and don't forget, לא כל דה טיים דניאל אוטסייד. Come on, guys! יאללה! דיפנס, דיפנס, דיפנס! יאללה! ראשון! שלומי ברון ואורן איטין ינהלו כאן הערב את משחק הדרבי. אורן איטין כבר הספיק לנהל משחק הדרבי גם במסגרת הפלייאוף. מעולם לא שפטו דרבי ביחד, וכאן הערב מבחן מעניין לקראת פתיחת המשחק. אגב, מוקים מעניין, קופמן, איך שהר שם בצפון של בגול ראשון ועשה את המעבר הדרמטי למכבי ראשון, לצערי אחד משחקני הפיבוט הצעירים המוכשרים שיש לנו בליגה. נכון, אבל הוא שחקן של סער שהאמין בו, דבר הסער פרנקל, האמין בו גם כאשר הוא היה בפועל ראשון, ואמר גם שהוא לא מוערך מספיק, אני זוכר את השנים האלה. אני שמח שהוא הלך באמת עם המאמן שמאמין בו. אתה יודע, היום, לא היום, בשנים האחרונות, כל הקטע של זהות או הזדהות עם מועדון די הולך לאיבוד. ובסך הכל לראשון זה מקה של הכדוריד אצלנו, אתה יודע, ואם הולכים מקבוצה לקבוצה, בסדר.
זר שלישי. בוא נדבר על זה עוד חודש, חודשיים, נראה מה קורה. יאללה, יהיה לנו הרבה זמן לדבר על זה וגם להתמקד בזה. יצאנו לדרך, הדרבי של ראשון, ליגת ווינר, מחזור שני, הפועל ראשון פותחת את משחק החוץ שלה כאן בביתה של מכבי ראשון, ואנחנו עם מבחן ראשון, בראשון, מבחינת שתי הקבוצות הללו כאן הערב. בל גררה, הוא נושא את ההטייה, יש שריקה לצעדים שלו עם עיבוד ראשון, כדור ראשון. ינוביץ' יקבל את הכדור הזה, אחרי המסירה של סטלמאץ'. עשה ליציאה מהירה קדימה של סטלמן. ערן צרפתי הוביל העונה כמרכז, קשר מקשר אחורי את הפועל ראשון לציון באדום לבן. שמאל. ננסה להיכנס שם בין שניים, דור קלדרון. בחילופי הגנה התקפה במכבי ראשון לציון, הנה צרפתי לגררה. מחכה סמולר בפינה הרחוקה מאיתנו, שקלים מחוץ למסגרת. הדעה של גררה, יורד את זה טוב וקובע אחת אפס. יובל גררה. אני שמח שבאמת גררה בדברים לבנים נכנס מהר למשחק. אתה יודע, חשוב היכולת שלו להם על השער, לנצל את הרגליים ואת השהידיות שלו. שרקן. שרקן לעבר השני. דניאל פרידמן עם שער ראשון שלו הערב. גם נגד רמת השרון, גררה היו לו דקות טובות. וחשוב שחקן כזה לקבוצה, אתה יודע, באמת, הרי אין לו פחד מכלום. והמהירות, והמהירות התנועה שלו ברגליים באמת עושה המון. אנחנו נראה חילופי הגנה התקפה בהפועל, כשעידו לוי, הפיבוט שהגיע מאסה תל אביב אחרי 16 עונות, הפיבוט הוותיק יתפוס את מקומו של ערן צרפתי. חבל לי שמועדון כזה באמת התפרק ככה בהערה אגבית, כמו אסה. אסה, הפועל תל אביב התפרקה. אני עוד הייתי שם בליגה השנייה. יצירה טובה של סטנוביץ', המתפרצת של מכבי ראשון, עם רוזנטל, מסתפף בפינה ו... הכדור הזה יהיה כדור של הצהובים צהוב ראשון במשחק למיסלאב ננוביץ'. אבי ראשון תחדש משחק. קארצ'יץ'. גולדס בעמדת המרכז של מכבי ראשון, הנה שי הרשקוביץ. דניאל פרידמן, קארצ'יץ', עבודה טובה של חממי בהגנה, גם של עידו לוי, הפועל ראשון אגרסיבית, רק על צהוב. הפועל ראשון. הרשקוביץ לא מחכה, והרשקוביץ כובש. זה לרגע אחד חולמנות וכובש שער ראשון שלו בקריירה בליגה מול הקבוצה שבה הוא גדל, הפועל ראשון. להיות מוזר לראות אותו בצהוב, אבל זאת עובדה. תתרגל, תתרגל. כמו שאמרת, הזהות זרוקה לה אי שם. לכמה חוצות אתה כבר יכול ללכת? אין יותר מדי חוצות. גם, איך נאמר, הנמכת הפרופיל של מכבי תל אביב שימשה שם, למרות שאומרים שיש לנו, אומרים לי שיש במכבי תל אביב קבוצה מעניינת, נראה אותה בשישי, ברבע לארבע, שער טוב של חממי מול רמת השרון. עוז חממי עם שער ראשון 2-2. 4:10 בדרבי. רוזנטל עם עבירת תוקף על סמולר. עבד נכון סמולר בהגנה. שני עיבודים כבר למכבי ראשון, בארבע דקות הראשונות. הפועל ראשון מחפש את יתרון. גם כן עיבוד שני כבר. משחקים מהר, קצת מפוזר. קלדרון מכניס כדור גדול לרשקוביץ. הפועל ראשון עמדה מהלך אחד הגנתית, ובזה מה שנקרא חצוצרה שהתייבשה, נתייבשה. יותר מדי קל. קפטן יואב נאמן על הספסל, נראה אותו משתלב במשחק הזה. בינתיים פג'ה דיאנוביץ' מתקשה מול שי הרשקוביץ. 5 דקות. צרפתי. וחמה.
מכבי ראשון ב-6-0. לא ראינו עדיין זריקה לשער של ננדיץ'. גררה עם הצעד הראשון המהיר שלו, צרפתי, לא לקח זריקה, סמולר. סמולר הלך לכיוון הנכון, ראה את שטלים עושה את התנועה. הפועל ראשון תחדש משחק. תנסה להגיע לזריקה לפני שתקבל כאן התראה למשחק פסיבי. צרפתי. מחפשים את שטלים פעם אחר פעם. איש צהוב, ראשון למכבי ראשון, קראצ'יץ' עם האזהרה הזו, קראצ'יץ' ושי הרשקוביץ' נועלים את שקלים בהגנה. גררה, צרפתי, זריקה לרחוק, סטנוביץ' פעם ראשונה. מכבי ראשון לציון תוכל לעלות עכשיו ליתרון שני שערים. הפועל פתחה לא טוב. אנחנו דקה שביעית, פתחה לא טוב, גם הגנתית, גם התקפית, לא מאפשרת אפילו השער שלה להיכנס למשחק ומאבדת גם יותר מדי כדורים, זאת אומרת, לא שחק מהר למסור כדורים ליריב. מבחינת הפאולים שאתה מדבר על מכבי ראשון, כמה שיותר הרי זה משובח. כשאתה עושה פאול, אתה עוצר. כדוריד זה משחק שמותר וצריך לעשות בו עבירות. קראצ'יץ', קל, יש גם החלטה לשתי דקות של חממי. קל מדי. שער ראשון ליבר קראצ'יץ', בעונה השנייה שלו במכבי ראשון לציון, הפועל, שתי דקות בחיסרון מספרי. וגם השומר עידן מימון לשחקנים שלו. המשחק הזה הוא צעיר. פה כל הכדורים הקופצים במסירות, אם אתה מאבד זה שער מיד, אין לך שוער בשער. יש לך שישה שדה. אז הכדור חייב להגיע לכתובת, לא להתחיל במסירות מוקפצות, אחורי היד או כל הדברים האלה. 4-2, למכבי ראשון לציון, 7-25 מפתיחת המשחק. גררה עולה, סופק שם את העבירה מפרידמן. אין לו פחד יובל גררה עם חבירות. בכלום, באמת ילד חזק ואמיץ באופן יוצא דופן, גם במשחק כדור כזה. מה, ילד בן 25? בשבילי זה ילד. יש לי בת יותר מבוגרת ממנו. 1.76 מטר. תשמע, והוא באמת, אמרת מתאבד שיעי. זה הסגנון. איזה גול חשוב שמשגר מיסלב ננדיץ' הראשון שלו כאשר יד שמאל של הפועל ראשון לציון. הם עדיין מלחיתים מספרית לפועל 35 אבל זה לא אומר שאפשר לעשות סטופ להרביץ, לעבוד עם הרגליים. קראצ'יץ', עבודת הגנה טובה, ושוב מגיעה הצירה הגדולה של דיאנוביץ'. עכשיו בוא נראה באמת אם פשע נכנס למשחק עכשיו. בקטע של שתי הצירות האלה. הראשונה, בוא נאמר, הייתה צ'יפס, אבל השנייה, אתה יודע, באמת, שחקן מטר ממנו, זו הצירה שצריכה לפתוח את המומנטום. בתחושה, אתה רואה גם איך הוא מתחיל לרתך את עצמו. ובוא נראה כמה זה נותן לקבוצה שלו. עכשיו בואו נראה אם התקפית, הם חוזרים למשחק עכשיו כבר לא בנחיתות מספרית. היידה, קצת יותר תנועה, לא ככה רוב מהשאר. הם עושים שוויון על הלוח אחרי שהוא במינוס שני שערים. חדירה הזו של גררה, אמור להישאר של האדומים לבנים. גררה הולך, כי באמת כאשר נכנס פיבוט שני אז פותחים לו, אבל הוא הולך, הוא לא פוחד, אבל הולך יותר מדי לבד. שיש את סמולר שמחכה כל הזמן. לא, לא רק סמולר, בכלל, שים לב, תנועה כל הזמן. איזה כדור של סמולר? 7 מטר. איזה כדור משבעה מטרים לזכות הפועל ראשון לציון, כדור גדול של אבישי סמולר לדניאל שקלים.
יודע, כמרכז, אתה חייב להכניס את החבר שלך ליד. טוב שאתה נכנס, באמת, ואתה מפוצצים אותך, ואתה עושה גם גול, אבל תתחיל להכניס בעיקר את הזרים. אתה יודע שאצלם יש קטע של היררכיה, הם לא יודעים מי נגד מי. הם חייבים לקבל את הכסף. סמולר מול מיסטנוביץ'. סמולר קובע 4-4. כן. דקה איכותית. מישל סמולר חזר לישראל לליגה לפני 5 שנים, אחרי 5 עונות בבונדסליגה. הוא בן 32. עבר לא מעט פציעות בשנים האחרונות, אבל עבד קשה מאוד בהכנות גם לקראת העונה הזו. גולץ, פרידמן. הולך על הרשקוביץ, דארצ'יק, שוב מגיעה עצירה גדולה של בז'דיאנוביץ', השלישית שלו, תוך 2 דקות. ועכשיו הפועל ראשון תוכל לעלות ליתרון. והניסיון של חממי, איבוד כדור. למה האיבוד הזה? באמת, לאבד כדור ככה לשחקן כל כך מנוסה כמו חממי. וחממי יורד להגנה ומדבר עם השופטים, ויש כדור משבעה מטרים, ותהיה פה הרחקה נוספת לשתי דקות, של חממי, השנייה שלו, וזה משביט אותו בהגנה. הרחקה שנייה שלו להגנה הוא כבר לא ייתן, הוא גם בהתקפה, בא יותר מדי אדרנלין ופוצצים בראש. ראינו עכשיו שחקן מאוד חשוב לרוטציה. ראינו איך הוא יורד להגנה, מדבר עם השופטים, וזה פשוט גורם לו להגיע באיחור אחרי הטעות הזו. הוא פשוט נכנס פנימה, מאבד כדור, ודיבורים מיותרים עם השופטים, זה מה ששלף אותו מהמהלך ההגנתי. ועכשיו ההזדמנות של אריאל, של יוני רוזנטל. אריאל רוזנטל עזב את הפועל ראשון להפועל רמת גן, שב להפועל רמת גן. מי ששיחק בעבר גדל במכבי ראשון, שיחק בעונה שעברה בהפועל ראשון, אבל יש נציגות למשפחת רוזנטל על הפרקט הערב בדרבי. יוני רוזנטל מול פז'ה דיאנוביץ', שהוא בן ה-35 של הפועל ראשון לציון. ראשון מכניסה את איליה מוסיינקו, שחקן מחלקת הנוער, שחקן בן 19, מקשר שמאלי שזורק ביד ימין. ילד מאוד מוכשר, ועידן מימון, אתה יודע, עידן מימון יודע איך ואיפה הוא התחיל אצל איגור ביאליק כשהיה ילד. והנה, הוא נותן צ'אנס לצעירים. לא, אני אוהב את זה, כמו שיש את רותם סגל במכבי, אני אוהב לראות את הצעירים. ב-19 לחבוד דרבי, לא דבר של מה בכך. מה נגיד שם? זריקה רכה. שטלין, איזו הגנה של מכבי ראשון. אין שום הנחות, והיד מונפת לפסיבי. 50 שניות שהפועל ראשון תחזור ל... 6 שחקני שדה בעקבות ההרחקה השנייה של אורס חממי. תרים אותו כבר לבומבה. וואו, איזה גול של סמולר. 5-5. השני של אבישי. יופי של תרגיל, פשוט וקל. מספרי לעוד 20 שניות של מכבי ראשון לציון. מורילים שחקן פחות. גולץ, קארצ'יץ', עכשיו פרידמן. איבוד כדור שלו לעבירה פה. פרידמן לא קונה את השריקה של השופטים, אבל הייתה שם עבירה תוקף, ושמאלה מהעבר השני. הוא אומר, חבר'ה, רוזנטל הוציא את הכדור. ומכבי ראשון רצה. פרידמן עם ההטייה. הנה קארצ'יץ', לביא מרים יד, ויש שם עבירה. מאוד מעניין לראות את עידו לביא, שחקן ותיק כל כך, אחרי 16 עונות באסה תל אביב, לובש את המדים של הפועל ראשון. שינוי מרענן עבור שחקן מנוסה כל כך. קארצ'יץ', את עידו לביא לא עוברים בקלות. שטלין,
שי נתן חזר מפציעה והוא במרכז ההגנה של הפועל. הפועל עם שלושה פיבוטים בהגנה. עכשיו פרידמן הולך תחדור את שי נתן, שקלים ועידו לוי. זו משימה בלתי אפשרית. אנחנו הסקור נמוך. 5-5. הקהל של הפועל, הקהל של הפועל אוהב את ההגנה שלו. פרידמן פנוי וזורק את זה לחוץ. תשמע, אנחנו הסקור נמוך לא בגלל שההגנות כאן עושות מבצעים הירואיים, כן? אלא בגלל שהעסק עוד לא משויף, אתה בתחילת עונה. יהיה לך כאן הרבה שינויים בעליות ירידות בכל קבוצה. וכל עוד המשחק צמוד, אז באמת יהיה גם מותח. הרמה בינתיים לא בשמיים, אבל שוב, אנחנו מחזור שני. נהיה מציאותיים. אני בינתיים אוהב את משחק ההגנה של הפועל ראשון לציון. סקור נמוך זה אומר שאנחנו בערך על ממוצע של 10 שערים למחצית, זה בוודאי כזה. ננביץ', הצירה טובה של ניסטנוביץ', השנייה שלו, וזה מגיע עם שקלים. ראינו את זה גם בעבר של במקום השני. אחד הדברים ששוערים באמת לא יכולים לסלוח זה הקטע של ריבאונד או של לוטפורד, שלא תוסיף בשבילם. טיים אאוט, שרה פרנקל, שקלים אחרי שאתה כבר עושה. הפועל 6. מכבי 5. אנחנו שמענו את הבאזר כמו שני המאמנים, שני הספסלים, וירדו לפסק זמן שלא היה פסק זמן, כנראה שנלחץ בטעות למזכירות. אממה, גם הפועל ראשון קיבלה פה כרטיס צהוב לספסל. צריך לומר שהפעם הם די לא אשמים בכלום בעניין הזה. מקודם, נכון, הספסל של הפועל ראשון כבר קיבל עזרה מילולית מהמשקיף בגלל עמידה של עוזר המאמן, אבל הפעם לא, אנחנו לא ראינו משהו חריג בעניין הזה. והפועל ראשון עם טענות. מוזר. מוזר ולא לא ממש ברור. טענות זה חלק מהמשחק. לא, הכל בסדר, אתה יודע. ויהיו גם למכבי טענות עוד. חכו עם הצהוב, קרצ'יץ' כובש שער. קל ולא אופייני להגנה של הפועל בדקות האחרונות. כן, אבל תבין מי הוא עשה את זה, על הזר היפיוף שהביאו שם. אתה יודע, והוא לא יכול להסתובב עליו לא 360, 720. והיפיוף לא מזיז רגליים ומזיז את הפן בשיער. אתה לא אוהב אנשים עם פן, אה? אני לא אוהב אנשים, אתה מבין, שחושבים שאתה יודע, שבאנו לפה וזה מספיק שנופיע. אני לא, אני חושב שהוא הבחור נותן לעצמו. חכה, אני עוד לא אומר כלום, אני עוד לא אומר כלום. תחילת עונה. והנה, תקופת הכדור של קרצ'יץ'. גם לו יש בלורית לא רעה, והוא יסיים מתפרצת עם גול! ושמים לכם את זה, ומי לקח את הכדור שלך? אז אני עוד לא מגרש, לא מוציא צו גירוש ליפיוף מהארץ, אבל זה כדוריה, אתה יודע, לא תצוגת אופנה של דוגמניות. ננביץ', צרפתי. איזה כדור חכם של גררה לסמולר. טוב שם. ניסתם לו בקימצה השלישית. מי שראה שהוא נתן לו את הקצר, פעם הבאה, אם זה יהיה בפינה, הוא ייתן לו את הקצר. ‫18 שניות למכבי ראשון, תוכל להחזיר את דור קלדרון שהוא מוחק. הוא נכנס בפעם הראשונה. לואיס פליפה חימנז ריינה, המקשר הימני של מכבי ראשון לציון שהגיע לנו מהליגה הספרדית, הופעת בחורה. הופעה ראשונה אי פעם לכדוריידן ספרדי, אחת הליגות הבכירות באירופה, בליגה שלנו. הוא רשום מה שנקרא ליסטד, 1.94 מטר, אני חושב שהוא קצת יותר. אני לא יודע באיזה כושר פיזי הוא אחרי פציעות, אבל זה ילד גדול זה הספרדי הזה.
זה בנוי טוב. אם הייתי מקטרג אותו בקטגוריית היופי שלך, הוא לא ננביץ', אבל יש לו 8-9. לא, אבל אין לו את כל הפן וכל הצעצועים האלה. זה טבעי. תכף נראה, תכף נראה מה הוא יגיע. עם ההטייה הראשונה, שי נתן, לא מעניין אותו באיזו ארץ הגעת לשחק כאן כדוריד, אותו לא עוברים. כדור אחד של גוץ, גבוה. לא בכוח, תגיד לחימנז, לא בכוח. לא בכוח, כי אנחנו בכוח אנחנו טובים. איזה מאמץ הם משקיעים בהגנה עכשיו, הפועל ראשון, שאנחנו בשליש השני של המחצית, שאתה רואה באמת את לבי יורד, מתנשב, וזה לא בחור קטן. כן, אנחנו רואים כל פעם עם שלושה פיבוטים בהגנה. לא, זה לא עובד. זה לא עובד ביער, ביער, זה לא עובד. אתה צריך לדעת מה אתה עושה עם הכדור כשאתה יוצא למוב, כשאתה מתחיל לרוץ. אנשים לא יכולים לרוץ במהירות שלך. קנדיץ' היד בפסיבי, גררה. לא, זה לא עובד כאן. ניסיון של מוסיינקו. זה לא עובד. הצירה הזו של רדיבוי ריסטנוביץ', הצירה רביעית כאן. ומכבי של מוסיינקו. 8-6. שער ראשון לעומר גררה. בעיקר ראשונה לשער של אליה בוסיינקו הצעיר. ושוב הפועל ראשון בפיגור שני שערים. ועם שחקן פחות. עושים קצת שטויות, תכף יתחלף, אין מה להתרגש. אם באמת זה קופץ שלושה על איזה עיבוד או משהו כזה, עידן צריך טיימאוט. ובקטע הזה הוא לא יכול לאחר, כי מכבי ראשון מענישה, אתה יודע, בשביל בעוד איבוד, ונגמר המשחק. קנדיץ'. מוסיינקו, תודה טובה בהגנה של לואי סיפה. מוסיינקו צריך לקבל את החסימה, לא ללכת לבצע את החסימה, כי אין מי שיהיה אחריו. צריך לקבל בשבילו, מישהו צריך לעשות לו את החסימה שהוא יתרומם. קנדיץ'. לא, זה לא זה כך. הפועל ראשון... היפיוף לא עושה לי את זה בחצי הראשון. הפועל ראשון בחיסרון מספרי, בפעם השלישית במשחק הזה, עבירת תוקף של לואיס פליפה חימנז. תן לו להתרגל. שוב, הפועל ראשון עם שישה שחקני שדה ללא שוער בשער. פעם רביעית נדמה לי שהם בנחיתות מספרית. שלישית. ומכבי עוד לא היו שכבר היו. אחת, דור קלדרון. כן. ולהפועל יש עוד 30 שניות. ולחזור לחיסרון מספרי. ננביץ' כובש בקלות, קיבל מתנה ומשתמש בה היטב. השני של מיסלב ננביץ'. מכבי ראשון שמגיעה מהפינה ויופי שלו, אתה רואה חימנז כבר נכנס עם אסיסט. בסדר. הנה האסיסט של חימנז. יוני רוזנטל עם שער שדה ראשון, שער שני שלו הערב. 9 דקות לסיום המחצית. 9-8 מכבי. גררה חוזר להרחקה. גם איליה מוסיינקו חוזר אל הפינה שלו. גם רותם בר הצעיר, בחור בן 20, הכנף השמאלית של עידן מימון עם פינה בגיל 19 ומקשר בן 20. זריקה מהירה כמו שאבישי שמאלי יודע לזרוק, אבל הפעם ריסטנוביץ' קלט את המערכת. המומנטום עכשיו של שוער צהוב
עם כמה, ארבעה צירות נדמה לי רצופות. חמש רצופות. ארבע רצופות וחמש בסך הכל. וזה שער של דניאל שקלים. כל כך חשוב, 9-9. בפעם השנייה, הפועל חוזרת למינוס 2. הוסיף קראצ'יץ'. קניץ' לא בא לידי ביטוי במשחק הזה. הוסיף הוא צריך להסתדר ולהתרגל לאגרסיביות כאן. אני חושב ששי ושקלים. הזדמנות ראשונה לבחור הערב את השחקן המצטיין, סמצו את המילה שחקן ואת בחירתכם. ואולי תזכו בפרס, In the end, it's only you at the finish line. Factory 54 men. איזו העברה מדהימה של כסף. גם באמצעות סירי, לאנשי הקשר באייפון. דיסקונט, הטאצ' אישי. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. הוא הוסיף, או, איזו עצירה של פשר דיאנוביץ'. עצירה באמת טובה, אבל ראית איך הוא חילק, שגם שקלי וגם שי סגרו לו את היד, הוא לקח את הקצר כאילו, הוא לקח את הרחוק ובאמת הוא חיכה לו שם. והנה זה בא, יתרון של הפועל ראשון, 10-9, גיא כהן. 3-1 בינתיים, מהלך של 3-1, אבל שוב, הוא עוד לא בקטע של זריקה, אם אני רואה את היד, מה שהיד יכולה, יכולה להוציא. נראה אותו בהמשך. פחות משבע דקות לסיום המחצית, יופי של מחצית ראשונה. טורקניץ גבוה מדי, הוא לא נכנס טוב למשחק הזה. טוב, דרבי ראשון בליגה, הוא כבש 10-9 שערים בדרבי בחצי גמר גביע איגוד השופטים, שמכבי ניצחה 29-22. משחק מפוזר בשתי הקבוצות, מאוד מאוד רוצים, מאוד מחויבים. אבל עושים שגיאות, וזה חלק מהעניין, אתה מחזור שני בליגה. אתה מבין, מחזור שני בליגה, מכבי עשתה יותר משחקים מהפועל, בגלל ההשתתפות במפעל האירופי. ויהיו כאן הרבה מהפכים. קופה, זה מדהים, מכבי ראשון מול... עשתה כבר סיבוב. הנה, 11-9, יתרון, סי רותם בר עם הגול הזה. רותם בר בעונה שעברה הושל להפועל רמת גן. ופסק זמן עכשיו של סער פרנקל. מכבי ראשון פתחה את העונה שלי מעסק בשחקה 11 משחקים סיבוב. סיבוב מלא. כן. אבל היא פתחה מוקדם, מתאמנת מקצועי יותר. בוא נראה לה. אנחנו משחקים בלי סבלנות בהתקפה, בלי סבלנות, אנחנו ממהרים את זריקה. סבלנות, רגע, שקט, לא צריך תשובות, זה מה שאני אומר בלי תשובות, אוקיי? דבר שני, אנחנו לא מספיק אנרגיות בהגנה, כל ההפסדים, באחד יותר, one more player, we are in a defense, we get a goal. Lucky goal, but goal, be concentrated, in defense, until the end, אוקיי? הפועל ראשון רצה בדקות האחרונות, מפתחת כאן מומנטום. גיא כהן עם השער הראשון שלו. אחד הדברים הטובים בשביל הפועל, שזה בא מכל כיוון, גם מקו אחורי, גם מהאמצע, גם פינות. אתה יודע, דברים עובדים, גם הצעירים נכנסים. כך שבסך הכל עם ילד בן 20, שבוא נאמר, תביא טעות עם דווקא בו. לא, הוא היה שם רק שנה. אז... מספיק לו, קופמן. לא, כנראה שהוא ברח בזמן. מהאחוזה שלנו, אבל בכל מקרה, ילד מוכשר. עידן בינתיים שיתף ארבעה צעירים, אני חושב, ארבעה מתחת ל-20. כדור הזה לקראצ'יץ'.
קניס מבקש כדור. הגנה טובה עכשיו של הפועל. גרה ניסה עם מסירה מתוחכמת שלא יצא טוב לפועל. אתה יודע, אחרי 25 דקות אתה כבר מבין שבסך כל הזרים של מכבי עדיין לא במשחק, בטח ברמת התפוקה. אבל זה יפה. שער מצוין של גרה. נזין אותו באלגנטי. הפיבוטים פה מתפנקים היום. חמש לא מרגירה. שניים שלו ושניים של הרשקוביץ. של הרשקוביץ, זה ארבעה שערים. ארבעה שערים מול שוער. כן. בצד השני ראינו בסך הכל שני שערים של דניאל שקלים, שהגיעו מתוך 11 שערים של הפועל ראשון. וואו, זו עצירה גדולה של ניסטנוביץ'. עצירה גדולה וזריקה גרועה, גם למרכז וגם לא בשיא הגובה. והפועל ראשון מרוויחה את הכדור, סמולר! 12-10 הפועל, והפועל ראשון מקבלת את סמולר במיטבו. מתפרצת ראשונה של הפועל. מה, מרסקים אותו, מורחים אותו, סמולר. כמו אוף החול, יודע להתרומם ויודע לבצע את הזריקה בצורה יעילה. אתה יודע, אנחנו מכירים אותו בגיל 15, אבל הוא פה ב-32. אני חבל לי עליו. תשמע, הוא נשאר שלם, תהיה רגוע. זה מה שחשוב. פרידמן? קניץ, פרידמן, הוא חכם של פרידמן, אבל יש את פשע דיאנוביץ'. יש פה אפשרות להתרוץ של הפועל. ועידן מימון לוקח פסק זמן, הפועל ביתרון שני שערים, מכבי ראשון בחיסרון מספרי, ועידן מימון לוקח פסק זמן לסדר את ההתקפה הבאה. מעניין מה שקורה כאן. לקח אותי פשוט לפני עצמו. היי! רגע, שנייה, אפשר שקט? לא, רגע איתו. כשהוא הולך את זה, אז גיא הולך איתו. עד הסוף, זה ברור, עד הסוף. ואל תפסיד את הצלבות. Now we are one player more. We have more than one minute. We are doing four to Avishai. Look the situation jump. תקפוץ ותסתכל, גיא בפינה יהיה לבד, ויובל נכנס, קבלו אותך לכולה. אתה בין אחד ושתיים, רותם. בין אחד ושתיים, מסירה, עוז. אתה בפינה, ואתה בא לחילוף ישר. זה התקפה סופר חשובה, סופר חשובה, ולחזור להגנה. יאללה, חזור. היי, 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 סמולר שמשגר היום שלושה שערים, כולל אחד מגב שבעת המטרים. אנחנו 3:53 לסיום. יתרון מספרי להפועל שמובילה 12-10, הכדור שלה בהתקפה הבאה. וזה באמת יכול להיות יתרון סי בכלל במשחק הזה הערב. מכבי ראשון מובילה פעמיים בהפרש שני שערים. הפועל חזרה ומובילה בעצמה עכשיו בפלוס שניים על מכבי ראשון כאן בביתה של מכבי. גררה. ועם הכדור בהתקפה. רותם בר. חמאמי שכבר רוחק פעמיים לשתי דקות בהרחקה הבאה הוא בחוץ. סמולר. במקום ננביץ' בעמדת המקשר הימני. הנה סמולר. הוא עבירה של הרשקוביץ, הלך לו אל היד. זו עבירה מסוכנת של שי הרשקוביץ. סליחה של... מי זה? הרשקוביץ או גרה? גרה. גרה. שוב סמולר, גיא כהן, פועל ראשון צריכה לחפש את השער, סמולר, מכניס את רותם בר, מוריד את זה לחמאמי שיודע את העבודה, וקובע הפועל ראשון ביתרון שלושה שערים. לקחו יפה, תפרו, תפרו, עד חמאמי, אתה יודע, זה כבר לא פינה, זה כבר חצי פינה. יפה, מצוא טוב. זאת הפועל ראשון, אמנם המשחק השני של העונה, אבל ללא צ'ליץ' העזר שכרגע מושבת מפעילות וללא אחד השחקנים המשמעותיים, אותן טל שחזר הביתה וכרגע מתאושש מפציעה,
פרידמן. פרידמן עם כדור חכם. זה כדור משבעה מטרים. ועידו לוי גם יורחק לשתי דקות. וזה המורחק הרביעי הערב של הפועל ראשון לציון. קראצ'יץ' יחזור בעוד שש שניות למכבי. מיד יהיה כאן כדור משבעה מטרים. גרע בהתאוששות. משהו להביא נופל לך על הרגל זה לא... לא נעים. עדיף שאתה תיקול על הרגל. אתה אומר שאני רך. יותר מלווי, וגם קל יותר אני יכול להגיע. כן. היום כבר כן. אתה עובד על זה. תשמע, הגיל עובד על זה. וגם הסוכריות, תשמע. לא רע, לא רע, לא? זה לא זה? רוזנטל, מול מושיקו אלימלך שנכנס, הוציא אותו משיווי משקל, ליטף את הכדור. ונרשום לו. עצירה משבעה מטרים. ההפתעה של יוני רוזנטל. במינוס אחד, בוא נראה אם עושים גול. שמע, אנחנו זה פה עם אנדרדוג. שוטרה פועל. ארבעה שערים במחצית לא מבטיח כלום, אבל יש כאן אמירה. יש אמירה של הפועל ראשון. הנה סמולר. סמולר! ותהיה כאן הרחקה לשתי דקות על משחק מסוכן של שי הרשקוביץ. המורחק השני, השלישי של מכבי ראשון. שבעה מטר. כמה חכם סמולר במהלך הזה? הנה הוא יכול לעשות איזה ארבעה שעתים. שוב, להחזיק את מכבי ראשון עם כל הארסנל הזה, 28 דקות על עשרה שערים, כבר מילה. סמולר, איזה כדור. אבישי סמולר, אבישי סמולר, או אבישי שמולר, איך שאתה רוצה, קופמן עם 2-2 מהקו. לרדת לחדר הלבשה, אני מניח שמכבי אולי עשו פה גול. 10-11 שערים להחזיק אותם חצי ראשון. שמע, הוא מתנצל על זה שזה היה קרוב לפרצוף של ריסטנוביץ'. ברור. ואם זה פוגע בפרצוף, אתה יודע, זה גם אדום. כן. אבל בכל מקרה, יש כאן, אני מסתכל על התוצאה עצמה, על ההפרש. אני מסתכל יותר על מה שעשה כאן שוער פלוס הגנה מ-2-4 לחובתו, וזה עשה כאן משחק טוב. ומעניין שתי קבוצות עם שחקן פחות, הפועל ראשון עוד 45 שניות, מכבי עוד דקה ב-20, משמע שהיא תפתח את המחצית השנייה, ועם שחקן אחד פחות במספר שניות. הרבה עיבודים, הרבה בלגן במכבי. אם אני זוכר לך, זה עיבודים. שר פרנקל כרגע לא מצליח לעצור כאן את הירידה ביכולת שנמשכת. יש לו בדקה האחרונה. עוד 50 שניות הוא בחדר הלבשה. במחצית השנייה יהיה סיפור אחר, יש למכבי את כל הכלים לחזור. הפועל ראשון, הפועל יכולים לא מנהל. סימנו את ההתקפה שהגיעה אחרי הטיימאוט של עידן, החשובה ביותר, כי אז הפועל עלתה לשלושה שערים. תוכל לרדת להפסקה ביתרון 5 שערים. עבירה של קראצ'יץ' על גררה. הכדור יישאר אדום לבן. לא, לא גררה לבד. לא לבד. יש לך 30 פחות, 20 שניות, 24 שניות. רותם בר. התחיל לסדר את העסק. מרים את הראש, מחפש את גררה. פרידמן מעכב אותו 15 שניות על השעון. הפועל ראשון תקבל עכשיו את גיא כהן! לחיבורים! 15-10! אדום עולה בבית מכבי! והמחצית הזו מסתיימת עם זריקה של מכבי ראשון לציון. גיא כהן שיגר היום שתי פצצות מהפינה הימנית. יש לו שני שערים. והפועל ראשון ביתרון נפסוק מהפינה הימנית. יש לו שני שערים. והפועל ראשון ביתרון נפלא. כן, ביתרון נפלא שמבטיח לנו משחק מצוין במחצית השנייה. לסער פרנקל יש הרבה מה לומר לחניכים שלו במחצית, בהפסקה. גם לעידן יש כמה דברים. פרידמן בזריקה האחרונה, סגרנו מחצית ראשונה. סגרנו אותה אחרי שהפועל ראשון חזרה פעמיים עם פיגור שני שערים ומסיימת